היי, שמי סבא, אני מייסד ואחראי על בית מחסה לכלבים וחתולים שנמצא ברחובות. היום זה יום החתול הבינלאומי, וזו הזדמנות לחשוב על איזה תפקיד יש לחתולים בחיים שלנו, ואיזה תפקיד אולי צריך להיות לנו כחברה בחיים שלהם. אם אנחנו חושבים על חתולי רחוב, החיים שלהם רוויים בסבל, והרבה פעמים סבל מאוד קשה. שקשה לפעמים לדמיין, ואנחנו הרבה פעמים לא חושבים על זה. אני אביא כמה דוגמאות. דמיינו שיש לכם פרשים, והם עוקצים אתכם כל היום וכל הלילה, יום אחרי יום, ואין לכם מה לעשות עם זה. דמיינו שיש לכם כאבי שיניים, וכל פעם שאתם אוכלים כואב לכם, ואין לכם מה לעשות עם זה. דמיינו שהתקררתם ויש לכם נזלת, ואף שלכם סתום, ואתם לא יכולים להרגיש ריח, ולא יכולים לחפש אוכל. ואין לכם מה לעשות עם זה. אפשר להמשיך עוד ועוד דוגמאות, יש הרבה כאלה. יש חתולים שנפצעים ונדרסים. יש גורים שתקועים בכל מיני מקומות, בתעלות ניקוז ברכבים. יש גורים שהם בסך הכל בני כמה שבועות, והם לא יודעים איך להסתדר בעולם הזה. בעולם שלנו יכול להיות מאוד מאוד אכזר עליהם. והרבה מהם לא מצליחים ולא שורדים. אז אני חושב שדרך טובה לציין את היום הזה זה לחשוב מה כל אחד מאיתנו יכול לתרום כדי לעזור לאותם בעלי חיים. ואני מציע לכל אחד לשקול להפוך להיות תורם קבוע של עמותה למען בעלי חיים ובית מחסה. זה יכול להיות בית מחסה שלנו, זה יכול להיות בית מחסה או עמותה שנמצאת בתוך העיר שלכם ופעילה בתוך העיר שלכם. זה יכול להיות כל עמותה או כל קבוצת פעילים שאתם תבחרו לנכון לעזור להם. אם אתם כבר עוזרים, אז אני אשמח אם תשאירו הודעה ותכתבו למי אתם עוזרים ולמה אתם חושבים שזה חשוב לעשות את זה כדי לעודד אנשים נוספים לעשות את זה. ואם לא, אולי תחשבו על זה שהאפשרות לעשות תרומה קבועה חודשית של סכום קטן שלא ישפיע על התקציב שלכם ולא יורגש. במצטבר, אם הרבה אנשים יעשו את זה, יכול לשנות לחלוטין מצב של כל בית מחסה וכל עמותה, ולתת להם יכולת לעזור להרבה יותר בעלי חיים. שיהיה לכם יום טוב, ותודה שהקשבתם, ונתראה בסרטון הבא.